מנוען, ירד שבוע שבא לצלם את האם שבאלה, ניסה גם אתמול, ולא נתנו לו, מבאר שבע. לא נתנו לו לקנה? לא. הוא הגיע לדוברת העירייה ואמר, זה סרט על העירייה, על הפועל, שם המצב. סרט הלבית שלכם. אז הוא ביקש ממני שנשאר לו סרטונים של חצי דקה, קבועים. גלית, יש פה עדר יעלים, ארבע יעלים שמוצא לו פה. זה באמת מדהים.